כרגע זה נראה לא טוב אומרים שבקרוב לא מדברים על סוף וגם זה טוב כרגע זה נראה לא טוב אומרים שבקרוב לא מדברים על סוף וגם זה טוב גם זה טוב שינויים חלים לפעמים בלי סיבה פתאום יש תנועה, פתאום יש תגובה גם רופאים מנוסים, מקווים לניסים כרגע זה נראה לא טוב